חזרנו. בניגוד הדעה הרווחת, פזילות ניתן לתקן גם בבגרות, ולא רק בילדות. על הנושא הזה נדבר עם דוקטור נועה אלה דלמן, שמנהלת מרפאת העיניים לילדים ופזילה במרכז הרפואי מאיר. שלום לך. שלום וברכה. מה זו בעצם פזילה? פזילה זה מצב שבו עין אחת מסתכלת עליך, והעין השנייה פונה או החוצה או פנימה, למעלה או למטה, כל אחת מאפשרויות ושילוב ביניהם יכול להיות. מה, יכולה להיות גם פזילה בשני העיניים? עין אחת מסתכלת עלינו, והעין כן. השנייה פונה פנימה או החוצה. אפשר שגם יתחלף, והעין אחת תסתכל עליך, והעין השנייה תפנה פנימה או החוצה. מה גורם לזה? הסיבות לפזילה הן רבות ומגוונות. מבעיות בילדות, מצורך במשקפיים, דרך בעיות נרכשות, שיתוקי שרירי עיניים, בעיות נוירולוגיות, חבלה וטראומה בעיניים, לאחר ניתוחים עיניים אחרים יכולה להיווצר פזילה, ומחלות סיסטמיות שונות כגון מחלה בבלוטת התריס. כלומר, אלה... היא יכולה להתפתח עם השנים, זאת לא מחלה שהיא בדרך כלל מולדת. בהחלט. מה המשמעות מבחינת האדם עצמו, החולה עצמו? אוקיי, אז יש הנחה שטוענת שתיקון פזילה במבוגרים הוא תיקון קוסמטי בלבד. וגם ניסיוננו וגם מחקרים רבים מוכיחים שהדבר איננו כך. יש השפעה פסיכולוגית מאוד מאוד משמעותית לבן אדם מבוגר עם פזילה. גם מבחינה חברתית, גם מבחינת העסקה וגם מבחינת... קשר זוגי. אנשים עם פזילה נתפסים על ידי החברה כפחות אינטליגנטים, למרות שזה לא כך. אנשים עם פזילה יותר מתקשים במציאת בן זוג. הביטחון האישי שלהם מאוד נפגע. הם לא מסוגלים להסתכל אלינו עין לעין, כי הם חושבים כל הזמן שמסתכלים להם על העיניים, ואנחנו אומרים, מדברים בקשר עין לעין. כן, בקשר עין זה הדבר הראשון ששני אנשים יוצרים אחד עם השני. נכון, והם תמיד משפילים מבט, הם חושבים ש... מסתכלים להם על העיניים, הם מאוד נבוכים, זה יושב עמוק מאוד על הביטחון האישי שם. גם לחברה עצמה קשה לפעמים, ויש נבוכות בלהסתכל על בן אדם עם פזילה, כי אתה לא יודע לאן הוא מסתכל. האם הוא מסתכל עליך, האם הוא מסתכל לצד אחר, מעבר לגב שלך, ולכן האימפקט הפסיכולוגי של פזילה הוא מאוד גדול. ועד כמה זה משפיע על הראייה עצמה? אוקיי. גם התפקוד הדו-עיני באנשים פזילה נפגע. כל פעם הבן אדם מסתכל בעצם דרך עין אחת, והתמונה היא תמונה שטוחה. אין ראיית עומק, שדה ראייה מוגבל. פרספקטיבה נפגעת. בדיוק, זה בדיוק. זה הפורט, ראיית עומק. יש קושי בנהיגה, בהתנהלות בראיית העומק. יש טיפול שמרני לפזילה? יש מספר טיפולים לפזילה. הטיפול השמרני כמובן מתחיל בהתאמת משקפיים נכונות. חשוב מאוד להתאים משקפיים נכונות על מנת שחדות הראייה תהיה הברורה ביותר שאפשר, כי כאשר יש לנו חדות ראייה ברורה, למוח יותר קל לאחד את שתי העיניים יחד. חוץ מזה ניתן לתת משקפי פריזמות על מנת לאזן פזילות קטנות. לעתים אפשר לעשות תרגולים בפזילות מסוימות בלבד, ובפזילות בילדות אפשר לשים גם רטייה על עין אחת על מנת לחזק את הראייה בעין הפוזלת. עכשיו, אם אנחנו מדברים על ניתוחי פזילה במבוגרים, פזילה שהתחילה בגיל צעיר, האם יכולה לגרום לעין הצלה שלא ישתמשו בה וכאילו היא לא תראה? כלומר, המשוב של המוח לא יפעל, ואז אם אני אתקן את זה בגיל 40 או 50, זה לא ישפיע כבר על הראייה? אוקיי, זאת שאלה מצוינת. מחקרים והניסיון שלנו מראה שאומנם אם הפזילה התחילה בגיל מאוד צעיר, ולאדם יש עין הצלה, החדות ראייה שלו לא תשתפר משמעותית, אבל אלמנטים כמו ראיית עומק והרחבת שדה הראייה והתפקוד הבינוקולרי יכול להשתפר. מי יכול להתאים לניתוח? בעצם כל בן אדם מבוגר שסובל מפזילה צריך ללכת ולעשות הערכה אצל רופא מומחה לפזילה. ברוב המקרים ניתן לתת פתרון לפזילה. אנשים מבוגרים לא צריכים להסתובב עם פזילה, ויש הנחה מוטעת גם אצל רופא עיניים ואצל אופטומטריסטים שאומרים להם אם לא טיפלת בילדות זה אבוד, מאוחר מדי. בפירוש? זה לא. בפירוש? לא. Okay. יש לנו הצלחות, כ-80% הצלחה בניתוחי פזילה במבוגרים, ואנשים שעשו ניתוח פזילה בתור מבוגר תמיד באים אליי ואומרים למה לא עשיתי את זה קודם. אז איך עושים את הניתוח באופן מעשי? אוקיי, הניתוח עצמו מבוצע בדרך כלל בהרדמה כללית,
כי משיכה של שרירי העיניים היא דבר כואב. אפשר במקרים מסוימים לעשות את זה בהרדמה מקומית, אבל אלו מקרים בודדים בלבד. הניתוח מבוצע על ידי הזזה של שרירי העיניים. בעצם שרירי העיניים שלנו מתפקדים כמו כיוונון... כמו מושכות של סוס. נכון מאוד, נכון מאוד. ועל ידי החלשה או חיזוק של השריר, אנחנו יכולים להסיט את העיניים פנימה או החוצה. ולנטרל את הפסילה. כלומר, אם יש לי קיצור, נגיד, של מושכה, כאילו, של שריר מצד אחד, העין תפנה לכיוון שני. נכון. אז אני יכול או להאריך את השריר המקוצר, או לקצר את השריר השני. נכון. ואיך מצליחים להביא את זה בדיוק לאותו קו? הרי מדובר בחלקי מילימטר לפעמים. אז קודם כל, זו שאלה מצוינת. יש לנו טבלאות שמבוססות על ניסיון של אלפי, מאות אלפי מקרים והמון המון שנים, שבהתאם לזווית הפזילה שאנחנו מודדים, יש לנו טבלה כמה אנחנו מזיזים כל שריר בניתוח. יש יתרון אצל מבוגרים שיש לנו פתרון נוסף שנקרא תפרי התאמה. תפרי התאמה הם בעצם תפרים, אני משאירה את השריר על תפר שאינו קשור סופית. כאשר החולה ער, למחרת אצלי, למחרת בבוקר הוא מגיע, ואני מודדת את הפזילה. במקרה ומצאתי פזילה שאריתית, אני יכולה להזיז עוד קצת את השריר. יש. עדיין יש פזילה, או פזילה שהפכה לפזילה תיקון ביתר, אני יכולה להזיז את השריר עוד קצת או פחות קצת, ורק אחר כך... כלומר, את יכולה הייתה למתוח יותר את הקשר או להרפות אותו יותר? בדיוק כך, בדיוק כך, ועל ידי כך לאזן את שרירי העיניים כאשר החולה כבר ער ויכול לדווח לי. כאן... ומתיחת השריר או הרפיית השריר לא גורמת לכאב או זה נעשה עם הרדמה מקומית? זה, כל הפרוצדורה נעשית עם הרדמה מקומית, והפרוצדורה... נסבלת מאוד. כן. כמובן שהיא לא ניתנת לעשייה בילדים, כי ילד לא ייתן לי להתקרב לעין שלו בצורה כן. כזאת, אבל בהחלט במבוגרים זה יתרון, כי תפרי התאמה האלה נותנים לנו להגיע להצלחות יותר גבוהות. עד כמה באמת אפשר לשפר ולהביא את האדם שכשאת מסתכלת אליו לא תדעי ולא תראי שהוא היה פעם פוזל? אז שוב, 80% מהמקרים בניתוח פזילה אחד אנחנו מצליחים להביא את העיניים למצב שבו שתי העיניים ישרות. בכ-20% מהמקרים נדרשת פרוצדורה נוספת, זאת אומרת ניתוח נוסף, ניתוח אחד לא מספיק. אבל אני יכולה להגיד לך שהחולים המבוגרים שעברו ניתוחי פזילה מוכנים ללכת גם על הניתוח הנוסף, כן. והענות היא גבוהה, כי הדבר מאוד מאוד מתסכל אותם. כשמדובר באנשים מבוגרים, עד כמה התיקון משפר גם את הראייה? את אמרת לנו את זה למעשה. כלומר, זה משפר את ראיית העומק ותפקודי הראייה. פחות את חדות הראייה. פחות את חדות הראייה. הנה, אנחנו רואים פה באמת דוגמה של פזילה. לגברת בת 45, מורה, שאנחנו רואים שעינה השמאלית בורחת החוצה. כמובן שבתור מורה, התלמידים... צוחקים. צוחקים, לא מבינים לאן להסתכל. למה לילדים הם צוחקים? נכון, נכון, נכון. ואנחנו רואים שלאחר ניתוח הפזילה, העיניים שלה חזרו להיות ישרות, והיא מאוד מרוצה. כן. יפה מאוד. כן. מה את שומעת מהמטופלים אחרי הדברים האלה? המטופלים אומרים לי חד משמעית, חבל שלא ידענו על זה קודם. רופא משפחה, רופא המטפל, הדודים והדודות אמרו לנו שאם לא עשינו את זה בילדות, זה מאוחר מדי. והם מאוד מרוצים. אז תזכרו. תזכרו, תזכרו, גם אם אתם פוזלים בגיל מבוגר, אף פעם לא מאוחר, אפשר לקבל, לעשות ניתוחים טובים, להגיע לתוצאות טובות. תודה רבה לדוקטור נועה אלה דלמן, ולכם הצופים בבית, סיימנו להיום. חפשו אותנו גם בעניין ה-10, ועד אז, רק בריאות שתהיה לכם. להתראות. בתוכנית היום שלושה מתכונים שבהם מככבים ללא עוררין ירקות בריאים וטעימים.